אהלן, היי ליאור, בוקר טוב, בוקר טוב. באתי עם שרה לדייק בוס, דייק תעלות, מושטים כחילות, טרחונים, התרגות, התרגות זה פלמודים. פלמודים, אבל אם יבוא איזה מושט ככה בטעות, ישחה פה בתעלה, נלך גם עליו, לא? ברור. יאללה, שרה לפה זה הכי חשוב, חברים, עוס. שיהיה בהצלחה. בהצלחה ליאור. שרה פה יושבת מאחוריי. הנה המקל שלה, בניגוד להרגל של, הרגל שלה להחזיק את המקל ביד, את מניחה אותו? אוי ואבוי. פעם ראשונה. פעם ראשונה. הנה המצוף שלה. אני פה, הנה החזית. אני פה, ושרה מאחוריי. אבל כשהיא מדברת, אני שומע את כל השטויות. אני מקבל את כל ה... זה, כן, אין מה לעשות. תראי, המצוף קפץ. שוכרן היום ברכת, ברכת, לאט לאט, לאט לאט. סבלנות. ראית? לא. מה תגידי שאת לא רואה שנוגע? שרה. יש. יש, יש גדול. יש, יש, יפה. אוהו, אוהו. כן, כן, אוהו. גדול, גדול. אופה. אני אביא לך את הרשת. וואו, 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 וואו. מה זה, קרפיון? לא, זה מושט. תביא את הרשת. יא פאפה. הנה הוא בא. הנה הוא בא. זהו מקל לך. אליפות. מיד בוק. שרה לי, הוא יצא. הוא יצא. מושט יפה, נכון או לא? יפה מאוד. יפה מאוד. נציג אותו. איזה יפה. לא, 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 מושטאז'. לא קרפיונאז', מושטאז'. נהדר. כן, כן. ענק. אופה. הלב שלי קפץ עם הזיק שהוא עשה עכשיו. תענוג, נמשיך הלאה. או, או, רגע, רגע, רגע. תענוג, נמשיך הלאה, לדלי. אליפות! מה, גדול? רגע. מה, שרה לי? תקי, אני אעזור לך. אני אעזור לך. ליאור לאט, ליאור לאט. אני אגיע, אני אגיע אותו. מת על האישה הזאת. מת על האישה הזאת. רגע, חבר'ה, אני בא לפה לפוזה. תראו, תראו איזה יופי. רגע. טוב, נוציא אותו לשרה ונמשיך לצלם. נכון, שרה לי? אבל כיף, תני לי כיף. מגיע לך, מגיע לך. איזה אלופה. חבר'ה, 3 דקות אחריי. נכון, שרה לי? כן. איזה אלופה, תראו איזה חיוך. תראו איזה חיוך, כל כך מגיע לה. תראו מה, זה מלכת הבוס. מלכת הבוס, נתן לי בראש, הביאה לי קונטרה עכשיו. שרה לי. כן, ירבו. כן, ירבו. יאללה, נמשיך הלאה. איזה אלופה! הייתי חייב, אני שמח בשבילה, הייתי חייב. עוד שנייה, עוד 2 שניות, חבר'ה, לפני שממשיכים לדוג. עוד 2 שניות ככה להקדיש לה. איזה אלופה, איזה התרגשות, איזה יופי. אין עליה בעולם. אין עליה בעולה. תודה. קצת כאב לי שהיא ננעלה, קצת כאב לי. איחלתי לה שזה שחרור קל, שזה יברח וזה, רק שהיא תרגיש את התחושה. לצערי היא הוציאה אותו. עזרתי לה אפילו, איזה מפגר, עזרתי לה. סתם, אלופת העולם, חבר'ה. אלופת העולם, אין על האישה הזאת בעולם. אין עליך.
One hour later. לא יודע מאיפה זה בא לי, שרה. לא היה הרבה זמן אכילות, אז נפלט לי בתת מודע. אין לי מי לדבר, אמרתי לך, באת לבד היום, באמת. חבר'ה, עברו שעתיים כמעט, אין הגיעות בכלל בכלל, לא מוותרים. אכלנו צהריים, נחנו קצת. שרה עושה איזה סיבוב קטן פה לראות משהו, וחוזרת להצטרף אליי. נמשיך לדוג. לא מוותרים ולא נכנעים. תענוג. אני מאמין שהוא יבוא. אני מאמין שהוא יבוא. אלוף, אני מדבר למושט, אלוף. עברו יותר משעתיים. יותר משעתיים עברו בלי אכילות, היה מאוד קשה חבר'ה, מאוד קשה, לא פשוט. עשינו הפסקת צהריים, אכלנו אוכל פק תוקף ששרה הביאה, בשר פיגולים, דברים, חבר'ה, גבינה לבנה נהייתה צהובה, פק תוקף, לא קשור לענייננו. רגע, תישארי שם. Stay there, stay there. לענייננו. הנה, סבלנות, עקשנות והתמדה. הנה, נכון שרה לה? נכון מאוד. תענוג. היא אוהבת שאני מנשק כמו שאתם שרה לה. יש לה בעיה, היא סוטה. אופ, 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 זה חזק. חבר'ה, תראו, תראו, תראו את המים, תראו את המים. רק לראות מה זה. לא, אני חייב לראות מה זה. תראו את המים. זה צהב, מה זה? יואו, אין לי סיכוי עליו. בוא נראה מה זה רק. רק לראות מה זה, נו. רק לראות מה זה. חבר'ה, זה לא צהב, אני מרגיש שזה לא צהב. וואו, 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 יקרה לי את החוט. עוד שנייה קורה לי את החוט. אופ, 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 אופ. רק מה זה? תראו את המקל, וואו, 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 איזה כוח, זה לא צהב. לא יודע. וואו, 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 וואו. וואו. וואו, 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 וואי, ידעתי שיקרה לי. מה זה היה? אימאלה. וואו. מפחיד. מפחיד. פתח את הקרס, חבר'ה. וואו, וואו, וואו. אוף. מה זה היה, חברים, עוס? נראה לי צו ענק. אני לא רואה שום אופציה אחרת. למרות שהרגשתי משיכות, זה נראה לי צו ענק, חבר'ה. ספמנון היה משתולל יותר. אני לא יודע, זה נראה לי צו ענק, חבר'ה. מה אתם חושבים? תרשמו לי בתגובות. אמיגוס, אנחנו סיימנו את הסשן. שרה הלכה כבר לפני כמעט שעה הביתה. אני אמרתי, אני חייב להישאר להוציא עוד אחד. בא לי הצו, לא יודע, הלוכנס הזה, הלא פטור הזה, הלא פטור הזה שמשך לי את הכל, קרה לי, התנתק לי, לא יודע מה זה. אבל המטרה הייתה מושטים גדולים, המטרה הושגה. היינו פה לא מעט שעות, לא היה קל, חברים, עוס, אבל המטרה הושגה. אז בשביל זה, בשביל העונג שהם גרמו לי, אני אשחרר אותם, חברים, עוס. תראו. שופו. אחד, תודה רבה. חזר למים. אופה. סליחה, סליחה, תסלחו לי. מלוכלך. שתיים, בבקשה. חזר למים. ואדון שלוש. אדון שלוש, תודה רבה, חוזר למים. חבר'ה, היה לו פשוט, אפילו היה קצת קשה, אבל המטרה הושגה. מושטים גדולים, חברים, עוס. אין יותר כיף מזה, שאתה בא כל היום, אתה יושב, אתה דוגר, אתה ממש דוגר, אתה עם המון סבלנות, ויש תוצאות. אמנם לא הרבה דגים, אבל כל דג בצבע, חברים, עוס. מאוד נהניתי היום, חברים, עוס. עד הסרטון הבא. אדיוס!